בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נעשה שיעור הכנה לחג שבועות. הכנות לחג השבועות. השיעור הזה יהיה גם לרפואת אביו של מזכה הרבים הרב ירון ובן. אביו נמצא בבית חולים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. השם של אביו זה דוד בן ישריה. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לכל החולים, לכל הסובלים ויסורים, יקל עליהם וירפא אותם, וכל אחד ואחד יקבל את הישועה שלו, במיוחד אלו שמשתפים את השיעור ורואים את השיעור, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליהם שפע ברכה והצלחה. אנחנו היום נלמד, בעזרת השם, כמה דברים על חג השבועות. חג השבועות, חג מתן תורה, שהשנה יוצא במוצאי שבת, צריך לדעת איך להתכונן, כי שומרים גם את השבת וגם את החג אחר כך. אדם צריך לבוא ולבדוק את כל ההכנות לפני כן, שיכין, אם הוא רוצה למשל לבשל בחג, אז שישים נר שיספיק לדלוק כל השבת, ומזה יוכל להדליק הלאה. יש עוד כל מיני פרטים של הלכות, שהאדם צריך ללמוד אותם ולדעת אותם, ולחשוב ולהתארגן מראש מה הוא מבשל, מה הוא מכין, מה כדאי לעשות לפני, שלא יתקלקל. ויש כמובן את המתכונים, חג השבועות, חג החלבי, שבאים ובלי סוף, בלי סוף אוכלים מאכלי חלב, שדרך אגב הרבה מאכלי חלב זה לא כזה בריא, זה יכול להזיק הרבה אל המעיים, זה טוב, יש בזה סידן וכדומה, אבל בכפית של תחינה יש יותר סידן, אפשר לאכול, אדם צריך לשמור על עצמו, לא לאבד את ההשתלויות מול עוגות החלביות והשוקויים והפונצ'ים וכל הדברים הללו, זה נחמד, תאכל, תשתה, תהנה. וגם הנקודה שבחג שבועות יש לנו את העניין הזה, שלומדים תורה כל הלילה. אם אתה לומד תורה כל הלילה, אחרי מאכלי חלב, אז אתה קצת ישנוני, מאכלי חלב מעייפים. גם בשר, אם אדם אוכל בכמות גדולה, זה גם מעייף. לכן אדם, כל אחד במידה ובמסורה, כל אחד איך שהוא רוצה, יאכל, ינהג. אין בזה מנהגים מיוחדים. יש כאלה שנוהגים לאכול מאכלי חלב בלילה, יש כאלה מאכלי חלב ביום, יש כאלה בשר בלילה, בשר ביום, כל אחד לפי הנהגותיו, לא משנה, שאלו פעם את הרב מרדכי אליהו, היה ויכוח בשיעור שלו, שאלו אותו, אמרו לו, כבוד הרב, מה, מתי עושים מאכלי חלב, ביום או בלילה? אז הרב מרדכי אליהו אמר להם, יש נהגים ככה, ויש נהגים ככה, צריך שהוא כאילו מתחמק מהתשובה, אבל הוא תופס איזה צד בזה, אז אמרו לו, מה אתה נוהג? אמר, אני נוהג מה שהרבנית עושה. אם הרבנית מכינה חלבי ללילה, אז אני אוכל חלבי בלילה. אם היא מכינה חלבי ליום, אז אני אוכל חלבי ביום. זה מלמד אותנו שהשלום בית של האדם חשוב מכל, ולפעמים האישה תורחת, מכינה עוגות, בלגן, אבל עם כל כך הרבה ויכוחים ועניינים, ותעזרו לי, ולמה זה, וככה זה, ואיך הוא תביאו, ותקנו שמנת, ותעשו את זה. אז יהיה פחות עוגה, אבל יהיה יותר שלום בית, יהיה יותר שלווה, ויהיה יותר שמחה, תקבלו את חג מתן תורה. באהבה ובשמחה, זה הרבה יותר שווה, הרבה יותר שווה מאשר עוד עוגה, עוד שוקולד, עוד איזה קליק, עוד איזה עוגה, עוד איזה עוגיות, עוד איזה ממתק. הגמרא אומרת במסכת פסחים, בדף ס"ח עמוד ב', שבחג השבועות צריך לפנק גם את הגוף, את השניצל הזה, את ה-70-80 קילו של האדם, או יש אחד שאתה יכול לאחל לו עד 120. גם את זה צריך לפנק. למה? כי הגוף במשך כל השנה, אדם ששומר תורה ומצוות כמובן, אז הוא בא ועושה דברים למען התורה. אז עכשיו ביום הזה, ביום הנפלא הזה של חג השבועות, אתה צריך לפנק גם את הגוף, לפנק את הגוף. תקנה בשר משובח, אל תהיה קמצן. יש בן אדם, מגיע לקצב, אומר לו, חביבי, תן לי את החלק הכי זול, בכבש. אומר לו, מה זה הכי זול? אומר לו, הכי זול בכבש תיתן לי. הוא מציל לו בסוף את החבל של הכבש, אומר, זה החלק הכי זול. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה, לאכול חבל? לבוא עליי ואני פורע, אומר אלוקים, שבתות, ימים טובים, אני משלם, תחשוב, אתה נכנס לאחד החנויות, סופרמרקט, מגיע אליך הבוס, אומר לך, תקשיב, כל מה שאתה ממלא בעגלה בחצי שעה הקרובה, שלך, הופה, קדימה, פה אלוקים אומר יותר, בלי הגבלה של זמן, כל מה שאתה ממלא בעגלה, אני משלם, תעשה את זה לכבודי, תקנה, כמובן, שאדם קונה דברים קשרים, אדם קונה דברים על פי התורה, לא יקנה עכשיו איזה בשר אסור, ויגיד זה לכבוד שבת, חס ושלום. כל הדברים הללו בוודאי, הקדוש ברוך הוא נותן, לכן לא להתקמצן, חג שבועות מגיע אלינו פעם בשנה.
אחת השאלות ששואלים, למה לשבועות אין חול המועד? לפסח יש חול המועד. לסוכות יש חול המועד. למה לשבועות אין חול המועד? ההסבר הוא כי שבועות הוא החג הסוכם, המסכם והסוגר מפסח עד שבועות. הרמב"ן אומר שכל הימים הללו, בינתיים הם ימים של חול המועד. הם ימים של חול המועד. ולכן הימים הללו הם ימים קדושים, ימים נוראים, ימים נשגבים, שאנחנו באים וצריכים להתקדש ולהיטהר במידות, בגרת שמיים, בתורה. והכי חשוב בחג השבועות, חוץ מחג החלבי וחג הפוקצ'ות וחג הפיצות וחג הפינוקים, זה חג התורה. זה צריך לדעת, שזה חג התורה. חג התורה, לבוא ולהראות שאנחנו שמחים בתורה. שאנחנו שמחים בתורה, למה? לפעמים בן אדם בא, קונה מתנה לאשתו, אשתו לא משתמשת בזה. אשתו לא משתמשת, הוא אומר, אז מה קניתי לך? היה פעם איזה בעל קמצן, קנה מתנה לאשתו. מה קנה? למה צבא? אומרת לו, מה זה? זה המתנה שאתה נותן? מה, כן. זה המתנה. שנה אחר כך, הגיע עוד פעם היום הולדת שלה, אמרה לו, מה השנה? לא קנית לי מתנה. אומר לה, קודם תשתמשי במתנה הראשונה, אחר כך אני אתן לך את המתנה השנייה. יש אנשים קמצנים. אז הנקודה הזאת לגבי המתנה, הקדוש ברוך הוא בא ונתן את התורה. במדרש כתוב שהקדוש ברוך הוא הגיע למשה רבנו, אמר לו, חמדה גנוזה, חמדה גנוזה, יש לי אוצר, תתקעה דורות, 974 דורות לפני בריאת העולם, הייתה התורה גנוזה אצל אלוקים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על ידי שיסתכל בתורה. החוכמה הנוראה הזאת של התורה, של התורה הנפלאה שלנו, היא בעצם הקדושה של אלוקים. היה אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב, החוזה מלובלין קראו לו. למה קראו לו החוזה מלובלין? כי הוא היה רואה מסוף העולם ועד סופו. חוזה, חוזה מלובלין. 7 שנים הוא הלך עם קשר על העיניים, כדי לא לראות מראות אסורות, עד שאיבד מאור עיניו, משמיים נתנו לו מתנה, אתה איבדת מאור עיניך על זה, שאתה שמרת את העיניים, אתה תזכה לראות מסוף העולם ועד סופו. זה החוזה מלובלין. והחוזה מלובלין, כשהיה יושב לומד תורה, היה רואה את אור בין השמשות. זאת אומרת, היה רואה מסוף העולם ועד סופו. עד כדי כך. איך? בכוח התורה. ואם אנשים לא יאמינו, איזה סיפורי חסידים, מי אמר שהיה? הבבא מאיר. רבי מאיר אבו חציר, הבנו של הבבא סאלי, יש סיפור עליו שהתפרסם בכל העיתונים, בזמנו, שמשפחה אחת של יהודים הגיעו אליו, אמרו לה שחטפו את הילד בלונדון, והבבא מאיר, רבי מאיר אבו חציר, בא וצייר להם וסרטט להם, בדיוק איפה הוא נמצא, באיזה בית, באיזה מקום, באיזה שעה, פפפה, באו, נכנסו, באו והצילו את הילד. איך הוא ידע? ראה את הכל, ראה את הכל בעיניים הקדושות שלו, מי ששומר על מראות נגעים, ומי שרואה את התורה, את הקדושה של התורה, דרך התורה אפשר להגיע לכל מקום. דרך התורה אפשר להגיע לכל העניינים. הגמרא במסכת פסחים בדף ס"ח עמוד ב' כותבת שרב יוסף, אחד האמוראים, שאפילו שהוא היה סומה, היה עיוור, היה מתמיד גדול בתורה. הוא אמר, ביום ראש השנה לתורה כביכול, שזה חג השבועות, ככה הרב שח היה אומר, אומר שראש השנה לתורה זה חג השבועות, כמה תספיק, כמה תלמד, איך יהיה לך, איך יהיה הצלחה וכו' וכו'. אפילו שזה קשור ליראת שמיים, אבל כן, יש דבר שיכולים לתת לך, סייעתא דשמיא יותר גדולה, שיהיה לך יותר קל. איך, על ידי מה, על ידי זה שאתה תהיה, תראה יותר שאתה משקיע. לכן יש כאלה שהיו נוהגים לא הולכת לישון בכלל בשבועות, לא בלילה, לא ביום. זה עבודה קשה, שם מי שזוכה. אם אדם יארס לו העונג שבת, העונג חג מזה, אז לא כדאי. שינוח, שאוכל, שישתה. גם שילמד. אז הגמרא כותבת שרב יוסף היה אומר, היה עושה בחג השבועות, לוקח עגל מובחר שלישי לבטן המובחר, והיה אומר להם, תחתכו לי בשר, תביאו לי שפע של בשר, פינוקים. למה? כי הוא אומר, אליו היומה, אם לא היום הזה, היום הזה של חג השבועות, היום הזה שלמדתי בו תורה, אז כמה יוסף יקה בשוקה? ומה אני שונה מאיזה יוסף שמה שהולך ועושה? זאת אומרת, רב יוסף בא ומלמד אותנו, אין הבדל בינינו בכלל, אין הבדל. אין שום הבדל בינינו. אנחנו כולנו בני אדם. רק מה? אדם שלומד תורה, הוא נהיה האדם הנבחר. אליו הוא יומה, כמה יוסף יקע בשוקה. אם לא היה היום הזה, כמה יוסף היה בשוק? מי זה יוסף? רב יוסף. כמה היה בשוק? כמה היה בשוק, יוסף? זאת אומרת, אם אתה לא לומד תורה, אתה סתם נשאר יוסף. בואו נחשוב, הרב עובדיה יוסף, מקים מולה של תורה. אם לא התורה, מה הוא היה? כמה עובדיה יוסף יש בשוק? כמה? כמה עובדיה יוסף יש? יש עבדאללה, יש יוסוף, לא חסר. אם לא התורה, תראו מה התורה יכולה להפוך בן אדם.
כמה הוא תרם מכוחו וממרצו על ידי הגיעתו בתורה. אם זה במלחמת יום כיפור, עם 900 עגונות, שהשם מרחם, שיתיר את כולם, וכן הלאה וכן הלאה. אומר רש"י, אילה והוא יומה, שלמדתי בו תורה ונתרוממתי. נהייתי אדם אחר, חביבי, שאתה בא ויושב ולומד תורה, אתה נהיה אדם אחר. אתה בא, אתה מתחיל לקרוא מסכת, מסכת אבות, מסכת ברכות, מסכת שבת, מסכת פסחים, לא משנה מה. אתה קורא עוד דף גמרא, עוד קטע של משנה, עוד כמה פסוקים בתורה. אתה לא אותו אברהם שהתחיל לפני, לאותו אברהם שסיים את הפסוקים, את הגמרא, את המדרש, את ההלכות. התורה משנה את האדם. שלמדתי בו תורה ונתרוממתי. נתרוממתי, נהייתי מורם מעם. אני כבר לא אדם פשוט. עד כדי כך. ואם בן אדם יגיד, מה זאת אומרת אדם פשוט? לא, אנחנו לא מתכוונים חלילה ללוג לאנשים הפשוטים. אדם פשוט, הכוונה, אדם שיכול להתרומם ולא רוצה להתרומם. אתה אומר לו, בוא, תשב, תלמד תורה. אתה אומר לו, בוא, תעשה זיכוי הרבים. אתה אומר לו, בוא לשיעור תורה, עזוב אותי, אין לי כוח, אתה יודע איך אני עובד קשה? אתה יודע איך אני עבדתי קשה? אתה יודע איך עשיתי זה? אתה יודע איך עשיתי זה? אין לי כוח, אין לי כוח, אין לי כוח. זה הנקודה שלמדתי תורה ונתרוממתי. זה נקודה שהתרוממתי, איך התרוממתי? על ידי לימוד התורה. יש הרבה אנשים שחושבים שאפשר להתרומם גם בלי לימוד תורה. איך? על ידי שתהיה חבר כנסת, על ידי זה שתהיה משהו, אין כזה דבר. למדתי תורה ונתרוממתי, רק התורה מרוממת את האדם. יש אנשים שחושבים שאפשר להתרומם, שאפשר להגיע לדרגות גבוהות, אני ראש ממשלה, אני רוצה להגיע לזה, לדרגה כזאת, הלו חביבי, כל זה זה לא מרומם את האדם. ברגע שמחליטים להפסיק, אתה כבר לא ראש ממשלה, ברגע שהעם לא בוחר אותך, אז אתה כבר לא ראש ממשלה. כמה ראשי ממשלה לצערנו סיימו בכלא, כמה שרים סיימו בכלא, אנחנו רואים שזה בעצם כל התפקיד של חברי הכנסת, של שרי ממשלה, לא משנה של מי, כל האלו, זה תפקיד שבעצם כשהוא נמצא, בתפקיד אז הוא חשוב, אבל הוא לא חשוב בעצמו, הוא לא חשוב מצד עצמו. אפילו שופט, שופט, נגיד, אם זה אדם מכובד, לא תמיד, אנחנו רואים הרבה שופטים שהמצב שלהם בכלל לא מכובד, כל מיני התבטאויות, אנטישמיות וכל מיני גזענות למיניהם, אנחנו לא ניכנס כל הנקודות, אבל בכל אופן, כל הדברים הללו של המחשיבים אותם כמכובדים היום, הם לא מכובדים מצד עצמם, הם מכובדים בגלל התפקיד. ברגע שברח התפקיד, שלום, אם ברח התפקיד אין יותר מה לעשות, אם ברח התפקיד אין יותר כבוד, אין יותר את מי לכבד, מה עשית? אתה כבר לא שר, אתה כבר לא חבר כנסת, אתה כבר לא מישהו ששווה כביכול, אבל למדתי תורה ונתרוממתי, זה משהו אחר. למדתי תורה ונתרוממתי, התורה נשארת ספוגה באדם. וזו הסיבה שרב יוסף אמר, רב יוסף הרי הגמרא שכותב בכמה מקומות, שהוא חלה ושכח תלמודו. רב יוסף אומר, אפילו שחליתי ושכחתי תלמודי, נתרוממתי. התורה נשארת בדם, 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 היא נשארת חזקה, וגם האדם אחרי אפילו אם הוא שוכח את התורה. האדם אומר, בשביל מה אני אלמד? כדי שאני אשכח אחר כך. התורה נכנסת לך בדם, נספגת לך בדם, משנה לך את המהות, הופכת אותך לבן אדם. אני מכיר כמה אנשים, היו עבריינים, חזרו בתשובה, פתאום תראו אותו איזה עדין. המשטרה לא יכלה עליו, אף אחד בעולם לא יכל עליו. העבריינים לא יכלו עליו, כולם פחדו ממנו. אה, מה קרה? למדתי תורה ונתרוממתי. התורה היא כוח, יש לה כוח כל כך חזק לבוא ולהמיס את הלב של הבן אדם. לבוא ולהמיס את הנשמה של הבן אדם, לתאר אותה, לנקות אותה, להפוך אותו ליותר עדין, ליותר ממושמע, ליותר צדיק, ליותר ראוי ליחסי חברה. יודע איך להתנהג עם החברה, הרבה אנשים היה להם בעיה בשלום בית, שלחו את הבעלים לשיעור תורה נפטר, שיעור תורה אמיתי, שהרב שם מלמד, אפילו אם הוא לא מדבר על שלום בית, התורה הופכת את האדם, מעדנת את האדם. זה שלמדתי תורה ונתרוממתי, והאדם שלא מאמין פשוט תבוא לנסות. קח לך איזה קצבה של זמן, חודשיים מהחיים, תשב, תלמד תורה, ותראה שאתה תשתנה גם אם אתה לא תרצה. אם אתה תלמד באמת, הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, שכולם יהיה חג שמח ומבורך. כולם יזכו בעזרת השם, בהצלחה, בשפע, בפרנסה טובה, בבשורות טובות, אמן כן יהיה רצון.